לכל ילדים יש חלום. לכל ילד חלום אחר. אחד רוצה להיות רופא. אחד רוצה להיות אסטרונאוט. אחר רוצה להיות קבאי. אני תמיד חלמתי חלום פשוט. חלום שתהיה לי משפחה. משפחה רגילה, עם הרבה אחים. אבל אני בת יחידה. וכשהייתי בת 6, אבא שלי מת מסרטן. זאת אמא שלי. לפני 3.5 שנים גילו אצלה מחלה בכליות. היא עברה טיפולי דיאליזה, ואחרי תקופה ארוכה של סבל, יצאה להשתלה בחו"ל. לא יכולתי להיות איתה, אז רק דיברנו בטלפון, אבל היא תיעדה בשבילי את כל מה שהיה שם. שרוח לא תיקח אותך ממני שהסופה שמתקרבת לא תבוא מחשבה הזו שלא נמות ביחד לא נותנת לי לחיות ושהלילה יהפוך טיפות של אושר ונרדם על הספה שבסלון ונחכה עד שיגיע בוקר עם הגשם הראשון וכשילך היה קשה, היה ממש קשה, אבל הנה די, אנחנו רואים את האור, ועכשיו מגיע החלק הטוב, שכבר אין את כל הדברים המעיקים האלה, וטיפולים, ולא להרגיש טוב, ולנסוע, ולבוא, ודם, וכדורים, וצריך מלא כוחות נפש גם בשביל זה, ועכשיו מתחיל הכל. וכשילך הפחד, תיכנס תקווה ומה שרק חלמתי באמת קרה ואז יציף האושר את מדרכות העיר ובמקום לבכות אני אתחיל לשיר וכשילך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הדומה לחייבים טובות שגמלני כל טוב אמן אמן כן ירצון אני רוצה להגיד לכל מי שתמך בנו במסע הזה, המסע על החיים. ברור שלא נשאר לבור עליו, שאין לנו את הדרך. והכיר אותנו שנפלנו, שבזכותו קרנו כל בוקר עם חיוך, גם כשהיה קשה, והמשכנו לצעוד לעבר המטרה. למה אני קראה בערבה שלי, שהסכימה לעשות את הסרט הזה, שמספר את הסיפור המדהים שעברנו. תודה רבה שאת נמצאת פה בשבילי כל הזמן. תודה רבה שאת אימא כל כך נפלאה. אני לא פלפה, אין לי דברים לקנות, כי סוגת מצווה נשארו הרבה דברים ולא צריך... יש, אין צריך... הלכת היום? כן, ברוך השם, היה לי קל. מה זה טוב? זה קל. קל. מה זה קל? לעומת מה? קל, זה לא מעייף. כמו? לא מתעייפים. כמו לפני כן, בתקופה שבה הייתי עושה טיפולים. זה מקפיץ. זה הרבה יותר קל. תמיד עייפים. כן, יותר פשוט לך לעשות קניות לפני? בטח.
בגלל השכנה? בגלל השכנה, כן, יש יותר כוח. לא מתעסקים כמו כך. שזה משמעותי. יכולה לשאול אותי מה אני מרגישה עם זה? איך את באמת מרגישה עם זה עכשיו? עם מה, עם זה שאת עושה לבד דברים? כן. אגב, זה נחמד, כן? כאילו ממצב של לעזור לעיר כל הזמן וזה. הנטל יורד מעליי, ברור. יורד מעליי. ממש, ממש. בימים ההם בזמן הזה. איך את יכולה לקבל מצב אם את רואה מצב הרבה יותר טוב ליד? איך את יכולה לא לראות את המצב הרבה יותר טוב? נכון, נכון, נכון שיש מצבים שמראים לך לכאורה, לכאורה מושלמים. זה לא מושלמים, זה בסיסי. אבא עם הילדים. אין לך פה מה, לא ביקשתי... כמה משפחות יש... אבל אנחנו לא מדברים עכשיו על סטטיסטיקה, אני לא ביקשתי עכשיו שיהיה לנו איזה וילה בסביון וכלב לבדור חמוד מסביב לבית, לא. ביקשתי אבא עם הילדים, קשה יותר מדי. אין. אין, מה תעשי? תכנסי בקיר. לא, אבל... לא, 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 אני רוצה לראות אותך, תכנסי בקיר. לא, אבל את כאילו, אוקיי, סבבה, מדליקי נאור לך מקום שתיים, טוב? כן, בדיוק. זאת השלמה, זאת השלמה שאדם משלים עם נתון מסוים. ואז טוב לו עליהם, מאשר להרוג את עצמו כל הזמן, ולהתחבט, ולהסתכסך עם עצמו. למה? למה, למה זה? מה זה עושה לך? עושה לך טוב? לא. לעולם לא תהיה מרוצה. אני, זהו, לסגור את העניין, להשלים במצב, בכל מצב, לראות את הטוב שבדבר. הנה אמא שלך בריאה, ברוך השם, תראי את הדבר, בבקשת שם, שאמא שלך בריאה, נעשה לה נס של חנוכה, נעשה לה נס גדול. תודה לאל, אין דיאליזה, ברוך השם. נו. תראי את הדברים הטובים שבכל דבר, ככה אני רואה. מאיפה יש לי כוח, את יודעת? מאיפה? מאיפה הכוח? מאיפה אני שואבת כוח? ואני מנסה את הכוחות האלה לשדר אלייך. אני רואה את הטוב שבכל דבר. את שואלת שהייתי עושה דיאליזה? הייתי אומרת, יושבת 4 שעות והייתי אומרת, וואו, תודה לאל שיש תקווה. יש מחלות שאין להם אפילו תקווה, פיסת תקווה אין. אז מה, זה יותר טוב? אבל לי היה אור, הייתה לי תקווה. יום אחד ידעתי שזה יקרה. ולכן הייתי אומרת לך כל הזמן, לקחת החלטה, או להתרומם, או לשקוע בתוך הביצה הזאת שנקראת דיאליזה. אני רואה הרבה דברים טובים שיש לנו, ברוך השם. ואת הדבר הכי טוב שיש לי. חג שמח. חג הורים שמח, יהיה לנו הרבה אור בבית. נראה כאילו אימא ואני חוזרות לשגרה, אבל אני רואה שאימא כל הזמן נוסעת לעוד ועוד בדיקות. יש לי הרגשה שהיא לא משתפת אותי במה שעובר עליה, ואני לא מבטיחה להפסיק לדאוג. זה לא השפלה, זבנק וגמרנו? לא, יש כל מיני תופעות לוואי של הכדורים, את ראית בעצמך, תופעות לוואי מאוד לא קלות, מאוד קשות. נו. של כל מיני דברים שבאמת לא פשוטים. בחרדה הזאת, האדם יכול לעבוד על עצמו. איך את יכולה לעבוד על חרדה? לחשוב טוב. אז אמא קצת לא מרגישה טוב, אז בסדר, יקחו אותה, יעשו לה בדיקות. איזה כיף, יעשו לה בדיקות, והיא תתאשפז, ואולי לא תקום. תקום, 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 תקום. היא תקום, היא גם תקום, היא תרצה וגם תרקוד וגם תשמח. ואם לא תקום היא? תקום. אם לא אקום, אז זה גזרה. אז... אין מה לעשות. אז מה עשינו בזה? אבל אין מה לעשות, אבל זהו, אין מה לעשות. אבל לחשוב טוב. אבל את לא יכולה. איך את יכולה לחשוב טוב שתקוע לך מחד בבריד? ביטחון, ביטחון, ביטחון. ביטחון ואמונה חזקה, ולהתפלל, ולקוות לטוב. טוב, אז לי מאוד קשה לה. נכון. אני לא מבקשת ממך שיהיה לך קל. אני יודעת שקשה, וזה תהליך, וזה לוקח זמן, ואת בחורה צעירה. וזה בהחלט לא פשוט, אני לא מבקש ממך שעכשיו את תהיה הכי גיבורה. אבל את גיבורה בעיניי. למה את גיבורה בעיניי? כי את נושאת בעול. את פוחדת מפני אובדן. את גיבורה, כי את לא פוחדת, כי את... לא שאני לא פוחדת. אבל את שובבת את זה, אני זה לא שוס. אני עוברת, בסדר, אני עוברת את זה. את חושב שאני לא פוחדת? אבל אני עובדת על עצמי. איך טוב את עצמך? אני באמת אלוקים, אתה תהיה איתי, אני אלך. ואם הוא לא יהיה איתך? הוא יהיה איתי. את רואה, אני לא מדבעים. הוא יהיה איתי. ואם הוא לא יהיה? הוא יהיה. זה הביטחון שלי. וסלסל 2. בפרדיזון 7.5? נכון. כמה זמן אנחנו אחרי השתלה? ברביעי לחודש, אני בת 3 חודשים.
יופי, איך את מרגישה? ברוך השם, עדיין אין לי כוח. אגב, מבחינתי את מצוינת, השתלה מעולה. תרגיל, ג'ירה. השתלה מעולה, הכל בסדר גמור, בדיקות של היפות, זה בסדר. אנחנו נחיה ולא נמות, ונחזור לשגרת חיים. צוחקת עליי, בסדר. לא, יוצא מהכלל, היא בסדר גמור, באמת, צפויה להרבה שנים של פעילה טובה, ויראה, הכל בסדר. אנחנו שמחים, הכל בסדר. ברוך השם. למרות הבדיקות הטובות וההצלחה של ההשתלה, למדתי שהדרך לחופש עוד ארוכה. אמא עדיין צריכה להיות במעקב רפואי, ואני עדיין הולכת איתה כמו פעם, מחכה שהכל כבר יגמר. לא להבדיק חזק מדי. אוקיי. אוקיי. יאללה, תבדי, לאט לאט. חביתה. אוקיי. מה עוד לעשות? זהו. מה, מצעים כבר? את רוצה להחליף מצעים? את צריכה את הילד שלך? כן. בשביל מה אני פה? בשביל מה את החילדה? מה זה קשור? מה זה קשור? רגע, קודם כל ת... לא רוצה, לא עכשיו. ברגע, ברגע. לא, לא, אני כועסת, אני כועסת. מה את חושבת, שזה מגניב לי לנסוע באוטובוס? אבל רגע, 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 סליחה, אני התייעצתי עם טיקי. מה אכפת לי טיקי? אבל היא היועצת שלך. מה, אני לא היועצת שלך, אני היועצת שלך, בשביל מה יש לך אותי? התחלתי ללכת, באמת התחנה הייתה מאוד כתובה. ישבתי, חיכיתי לי את השער השתיים אחרי. הגעתי לתחנה המרכזית, לקחתי מונית. זה היה ניסיון מעולה בשבילי. את לא צריכה לעבור אותו עכשיו. לא, לא, כן. אני, אילו לא הייתי יכולה, לא הייתי מרגישה שאני לא בעלת כושר. תפסיקי כבר עכשיו ש... את מטריחה את כולם וכל הדברים האלה. לא, לא, די. אי אפשר היה להטריח את מוחמה עם התינוקת, והתינוקת היא מניקה. מה אני? הלו? איפה אני בכל העסק הזה? סליחה, את נכנסת לשגרת חיים. אז די עם השגרת חיים הזאת, אני מצטערת, אבל... לא, תנמיך את הכל. לא, לא, זה מעצבן אותי. לא, סליחה, רגע, רגע, רגע. תנמיך את הכל. אני צריכה לקבל פרופורציות. לא, את צריכה לקבל פרופורציות. ולהבין שעכשיו אנחנו במצב שונה, ואת לא יכולה. לחזור לשגרה להיות עצמאית תוך שנייה, אנחנו לא רוצים פה. לא, זה לא שנייה, סליחה. זה כן שנייה. רגע, רגע, רגע. אני נתתי לעצמי את הזמן. ותאמיני לי שאם לא הייתי יכולה, לא הייתי עושה את זה. עשיתי ניסיון. אוקיי, דרך כלל דברים יכולים לקרות לך? לא, שום דבר. שום דבר, מה פתאום? יכולת להתעלף שם בדרך, יכולת לא להרגיש טוב, לא להיות סחרחורת, היית לבד, לא אמרת לאף אחד, חוסר אחריות. ואני אפילו הייתי לך. אם תברכי לי ואני אעזור לך? לא, אני אעזור. מה עשית היום? מה עשיתי היום? הייתי אצל דוקטור קרמר, הבאתי תרופות. שמור לי ללב אתה שומע להיות אימא, גם אימא שלי כי זה קשה, כי זה אני, וגם בלי אבא ככה לבד וזה, אז זה בשבילי הנס. כן, השבעת השנים שלנו, שאנחנו חיות ביחד, שההתמודדות שלך, שכל יום גם אם זה דיאליזה, גם אם זה איתי, גם אם זה כל הדברים האלה, זה בשבילי הנס האמיתי. וזה מה שאני רוצה לראות בסרט שלי, לאו דווקא השתלה, לאו דווקא דיאליזה. אני רוצה לראות את הסרט שלי אותך, כי את הנס, כי את הגיבורה פה. ואת לא גיבורה? לא, אני מהצד, אני, מה אני? מה, את לא גיבורה שאת שותפה שלי, ואת נושאת בעול? אז סבבה, אבל זה לא אותו דבר. כי תשים... אז מי הגיבורה בינינו? את! כי את זאת
שפה עושה את כל זה. כל החרדה היא אצלך, והדאגה היא אצלך, ואני גם, את תשכחי שאני יותר גדולה ממך, ואז אני, הניסיון שלי יותר עשיר. אז מה, אבל את עוברת את הכל והסבלנות שלי, באמיתי. רגע, ואורך הרוח שלי והסבלנות שלי הם אחרים מאשר את. את בחורה צעירה. אז מה? שפתאום נוחת עלייך כזה דבר. דברי עכשיו ילדה, אני שומעת, כל העולם מקשיב למלמולך. לכולנו כילדים יש חלומות. ככל שהזמן עובר והחיים ממשיכים, אנחנו עומדים לפני קשיים ושמחות, קמים ונופלים, והחלומות שלנו משתנים. אני חלמתי על משפחה כל ילדותי, אבל עכשיו כשבגרתי, אני מבינה שמשפחה זה לא בהכרח אבא, אמא וילדים. לפעמים מספיקה אימא אחת מדהימה בשביל להיות משפחה שלמה. לברו עיניים, כל עוד חלב נוטף מחיוכך. חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך. חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. חשוב לראות